פריצת דיסק או בקע, או בכל ה... יש לו כמה מונחים בלשון הרחוב, אבל הרעיון הוא שיש איזושהי פגיעה בשלמות של המבנה של הדיסק. דיסק זו היא רקמה, רקמת חיבור שנמצאת בין כל שתי חוליות לאורך עמוד השדרה. יש לה חלק שהוא יותר קשיח, חיצוני, וחלק יותר רך, פנימי. ואם יש איזושהי פגיעה, או בחלק החיצוני, או גם יציאה של החלק הפנימי אל מחוץ לשטח של אותו דיסק, עם לחץ על עצבים, והדגש פה כמובן שיש לחץ, יש מגע בין אותו דיסק לבין העצבים, הרי שאנחנו מקבלים את מה שנקרא פריצת דיסק. הסימפטומים השכיחים ביותר הם כאב, שיכול להיות כאב גב, יכול להיות כאב לרגל, יכולה להופיע חולשה, במצבים של לחץ קשה על אחד העצבים, יכולה להופיע חולשה של קבוצת שרירים שמתאימה לאותו מצב, יכול להיות ירידה בתחושה. ככירורג, או בעצם ככל רופא, ההבחנה מושתתת על שלושה יסודות. היסוד הראשון זה האנמנזה, הסיפור של אותו אדם. באתי מזה חודשיים, יש לי כאב לרגל ימין, כך וכך, וכל הסיפור הקלאסי. הדבר השני שהוא מאוד מאוד חשוב ואף פעם אסור לדלג עליו, זה הבדיקה הפיזיקלית. זאת אומרת, אני עושה לו את הבדיקה, אני בודק אותו נוירולוגית, ולמעשה בבדיקה אני צריך להפיק א', אם יש לו באמת משהו אמיתי, אובייקטיבי, לא רק כאב שהוא דבר סובייקטיבי, ודבר שני, את מיקום אותה פריצה. זאת אומרת, בדיקה יסודית יכולה להגיד לנו האם זה בגובה L3-4, L4-5 או גובה אחר. הדבר השלישי זה כמובן אמצעי הדימות השונים, אם זה CT, אם זה צילום, אם זה CT, אם זה MRI. אני רוצה להדגיש שרק האינטגרציה בין שלושת הדברים האלה, היא יכולה לתת לנו את התמונה המלאה ואת ההבחנה, וכמובן גם את דרך הטיפול שאנחנו הולכים לנקוט בה. אני ממליץ על ניתוח לפי הסטנדרטים הקפדניים ביותר. אני לעולם לא אנתח מישהו שאני לא חושב שזה מה שצריך לעשות לו. בדרך כלל, אם אנחנו מדברים על פריצות הדיסק, ההוריה, האינדיקציה הראשונה זה אם יש לו חולשה אמיתית. ישנם עוד כמובן אינדיקציות. אנשים שסובלים לאורך שנים רבות, ולא מצליחים לטפל בדבר הזה בכל אחד מהאמצעים השמרניים הרגילים או הלא ניתוחיים. הם נשארים באותו כאב, איכות חייהם מאוד נמוכה, ואיכות חיים למעשה אולי זה האינדיקציה השכיחה ביותר להתערבות ניתוחית. הצלחת הניתוח היא מושתתת על שני דברים. אחד, מנתח שיודע לנתח, אבל לא פחות חשוב לבחור את המנותח הנכון. זאת אומרת, כשאתה עושה את הניתוח באינדיקציה הנכונה ובשיטה הנכונה, אז ההצלחה היא מאוד גבוהה. אני יכול לצטט משהו כמו 90 או 95, 90 וכמה אחוזים של אנשים שמאוד מרוצים. לי מאוד חשוב, א', שהאדם מולי, שהפציינט מולי, ירגיש שאני מקשיב לו. מפני שהוא עבר דרך ארוכה וחלקם הקשיבו, חלקם פחות. לי חשוב שהוא ידע שיקשיבו לו. דבר שני, חשוב לי מאוד שהוא יבין מה יש לו. אני חושב שזו חובתי. כל אחד שיוצא מחדרי יודע מה הבעיה שלו ומה אנחנו הולכים לעשות. אני חושב שגם אדם במעמדי עם ניסיוני הכירורגי וניסיוני כרופא, צריך לתת את הטיפול הטוב ביותר לכל אחד שמגיע אליו. וזה, הייתי אומר, נר לרגליי.